פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו, פרשת ראה שנת תשע"ה, היא הפרשה שתחול בשנה זו בראש חודש אלול. ידוע לכולם מה שהבאנו בשבוע שעבר, את דברי רש"י הקדוש: ואתנפה לפני השם כראשונה, לחם לא אכלתי ומים לא שתיתי. אומרים לנו חז"ל, משה רבינו עלה למרום שלוש פעמים, חזר פעם ראשונה ב-17 בתמוז וראה שעם ישראל עשה את העגל, ומשה שבר את הלוחות. למחרת היום, על פי רש"י בפרשת עקב, חזר משה רבינו למרום, י"ח בחודש תמוז, עלה משה רבינו למרום וחזר ביום כ"ט בחודש אב. מחר, בעזרת השם, יום שישי בשבוע, הוא תאריך כ"ט בחודש אב. זה התאריך שמשה רבינו ירד בפעם השנייה מן המרום, ועדיין לא התבשר את הבשורה של סלחתי כדבריך. אומרים חז"ל שהימים האלה שהיה משה רבינו במרום בפעם השנייה היו ימים של כעס לפני הקדוש ברוך הוא, היו ימים של חרון אף. אבל החל משבת קודש הבא, עלינו לטובה, למד בחודש אב, היא העלייה של שלישית של משה רבינו למרום, כשחזר עם הלוחות השניות עם הבשורה של סלחתי כדבריך. אומרים חז"ל, הפכו הימים הללו להיות ימי רצון, משום שהקדוש ברוך הוא נתפייס עם עם ישראל והוקבע, כותב רש"י, למחילה ולסליחה. ומניין שנתרצה ברצון שלם, שנאמר, אומר רש"י בשם חז"ל, ב-40 יום של לוחות האחרונות, ואנוכי עמדתי בהר כימים הראשונים. מה הראשונים ברצון, אף אחרונים ברצון, אמור מעתה אמצעיים היו בכעס. החל משבת קודש הבא עלינו לטובה, היא שבת של 40 ימי רצון, שמסתיימים ביום הכיפורים של שנת תשע"ו. כמובן שכולנו יודעים את הרמזים הנפלאים שישנם סביב המילה אלול. הראשונה והמוכרת הוא פסוק שמופיע בשיר השירים: אני לדודי ודודי לי. ראשי תיבות אלול וסופי תיבות שלהם הם ארבעה יודין. בכל אחד מהם יש יוד, כשתצרף אותם נגיע 40, ואלה 40 ימי רצון. אז בשבוע שעבר הרחבנו מה העניין ב-40, מה המשמעות של 40. דיברנו על זה בשבוע שעבר, זמן יצירת הוולד, יצירה מחודשת. יש עוד להרחיב בזה, אבל נסתפק במה שהזכרנו בשבוע שעבר. מצד שני, מופיע בשלה הקדוש על הפסוק אריה שאג מי לא יירא, אומר השלה הקדוש, זה רומז לימים הנוראים. אריה זה ראשי תיבות של אלול, ראש השנה, יום הכיפורים והושנה רבה. והימים הללו הם ימים של אריה שאג מי לא יירא, מי לא פוחד בימים האלה. אז כל אחד שרואה את שני הפסוקים הללו, האחד משיר השירים והשני מהנח, שואל את עצמו שאלה: חודש אלול הם ימים של קרבה של אני לדודי ודודי לי, או שאלה ימים של אריה שאג מי לא יירא? דוד, אלה הימים של האהבה הכי גדולה שישנה בין אדם לבין הדוד. אמנם אבא יותר קרוב לבן אדם, אבל אבא גם פעמים מכה, אבא לפעמים גם נותן מכות, אבל דוד לא נותן מכות, הדוד רק נותן מתנות. הימים האלה הם ימים של אני לדודי ודודי לי, ולכן אלה ימי הטבה, כמו שאומרים לנו רבותינו, ימי רצון, רק דברים טובים יש ב-40 יום האלה. ואילו אריה שאג מי לא יירא,
אלה ימים של פחד ומורה. מי לא מפחד מאריה? אז תחליט, זה ימים של פחד או זה ימים של דוד. לכאורה הדברים סותרים אחד את השני, וכמובן שהדברים צריכים ביור, ואם נספיק אז נעבוד ונבאר את הדברים לקראת סיום השיעור. היינו היום רוצים לעמוד על נקודה אחת בפרשה, לעמוד עליה בקצרה ולהתחבר אל ההפטרה שהשבת ישנה מחלוקת בין שיטת בני עדות ספרד לבין בני עדות אשכנז. בני עדות ספרד קוראים בשבת זו את ההפטרה של ענייה סוערה לא נוחמה, ומוסיפים בסופה פסוקים שקשורים להפטרת שבת החודש, השמיים כסאי, ויש כאלה שגם מוסיפים פסוקים של מחר חודש. אז ממילא זה השיטה של בני עדות המזרח. גם בבני עדות המזרח עצמה יש מחלוקת בעדת התימנים בין הבלדים לשמים, כל אחד יש לו סוכריה אחרת, ולכן בני עדות אשכנז קוראים השבת את ההפטרה של השמיים כסאי, הפטרה של שבת ראש חודש. אילו ההפטרה, אילו ביום שבת קודש היה ערב ראש חודש, לא היו קוראים אחר חודש אלא ענייה סוערה לא נוחמה. היות וזה שבת ראש חודש, אז קוראים את השמיים כסאי. אנחנו רוצים לעמוד על הפסוקים שמופיעים בתחילת ההפטרה של ענייה סוערה לא נוחמה, ולחבר אותם לפרשת השבוע בנקודה אחת. בכל אחד ממפרשי התורה שתפתחו בעזרת השם בשבת זו, תמצאו את השאלה הראשונה שמתבקשת מאליה, ובבעל התורים עצמו יש לו יותר מחמישה או שישה ביאורים על השאלה הזו. למה התורה פותחת בלשון יחיד וממשיכה בלשון רבים? ראה אנוכי נותן לפניכם. אם אתה מדבר על לפניכם, היה צריך לומר ראו אנוכי נותן לפניכם. אתה מדבר על ראו בלשון רבים, למה התורה פותחת ביחיד ומדברת לאחר מכן ברבים? שאלה שכל מפרש שתיקח על הפרשה עוסק בשאלה הזו. אנחנו לא נעסוק בשאלה הזו, יש איזה מהלכים נפלאים שקשורים לעבודת הימים הנוראים, אבל היום לא נעסוק בזה. אנחנו רוצים לעסוק בפסוק הבא: את הברכה אשר תשמעו אל מצוות השם אלוקיכם אשר אנוכי מצווה אתכם היום, והקללה אם לא תשמעו אל מצוות השם אלוקיכם. נשאלת השאלה, למה כשמדברים על עניין הברכה מופיע את הברכה? למה לא כתוב הברכה אשר תשמעון אלא את הברכה? וכשמדברים על הקללה אין את המילה את אלא והקללה. למה לא את הקללה אם לא תשמעו? יש לך והקללה, שזה וו החיבור שמחבר אותך לפסוק הקודם, שהפסוק הקודם עוסק בעניין הברכה. למה אנחנו שואלים את השאלה? משום ששלושה פסוקים לאחר מכן אומרת התורה: והיה כי הביאך השם אלוקיך אל הארץ אשר אתה בא שמה לרשתה, ונתת את הברכה על הר גריזים ואת הקללה על הר עיבל. אם אתה לא רוצה לכתוב את לגבי קללה, אז תכתוב ישר ונתת את הברכה על הר גריזים והקללה על הר עיבל. בכל אופן, בתחילת הפרשה פותחת התורה את הברכה אשר תשמעו, וכשמגיעים לקללה כתוב והקללה אם לא תשמעו. עד כאן הדברים שאנחנו רוצים בעזרת השם לעמוד עליהם בקצרה בסייעתא דשמיא בתחילת השיעור, וקצת להרחיב בזה בהכנה שלנו לקראת הימים הבאים עלינו לטובה, ימי הדין והרחמים, שאנחנו רוצים לשלב את אני לדודי ודודי לי ביחד עם אריה שאג מלא יירא. אז בוא בעזרת השם נראה כאן ביאור נפלא. במדרש תנחומה בפרשת השבוע עומד התנחומה על השאלה הזאת, אבל לא באופן ישיר, אבל מתוך דבריו יש לנו ביאור נפלא. מה אומר התנחומה? עם ישראל משמיע דברים של כאב בפני הקדוש ברוך הוא. אומרים עם ישראל הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, תסתכל,
כשמשה רבינו רוצה לברך אותנו בפרשת בחוקותיי, תמנה את מניין הפסוקים של הברכות ותראה שהברכות מופיעות ב-11 פסוקים בלבד. הברכות בפרשת בחוקותיי, אם בחוקותיי תלכו ואת מצוותיי תשמרו, מופיע שם 11 פסוקים של ברכות. ספרנו, אומרים עם ישראל הקדוש ברוך הוא, כשמשה רבינו מקלל אותנו, מביאים לא תשמעו, יש 29 פסוקים. בלשון חז"ל במדרש, 30 חסר אחת. אומרים כנסת ישראל, ריבונו של עולם, כשמברכנו, מברכנו ב-11 פסוקים. כשמקללנו, מקללנו ב-30 חסר אחת. אז ריבונו של עולם, איפה הפרופורציה? אם הקללה באה ב-30, תן ברכות 30. אם הקללה באה ברכה ב-11, תן כנגדו גם את הקללה ב-11. למה הברכות ב-11 פסוקים והקללות ב-30 חסר אחת? זה השאלה של המדרש. אומר המדרש, לא כך סופרים את הקללות ולא כך סופרים את הברכות. הברכות, אומר המדרש, מתחילות באלף ומסתיימות בתף, שנאמר אם בחוקותיי תלכו, זה תחילת הברכות, ומסתיימות במילה והולך אתכם קוממיות. המילה האחרונה של הברכה היא האות תף. אז הברכות מתחילות באלף ומסתיימות בתף, והכללות, אומר המדרש, בדיוק להפך, מתחילות באות וב, ואם לא תשמעו, ומסיימות באות ה, שנאמר ביד משה. יוצא שמהכללות והברכות יש הבדל עצום. הברכות מתחילות מאלף ועטף, והכללות מווה ועד ה. הפער בין ו וה זה פער של אות אחת. אם ככה אומר המדרש, לא זה המבט. המבט הוא לא מאלף, לא מהמסתכלים כמו אצל הברכות והכללות במניין הפסוקים. פסוקים יכול להיות לזה 29 פסוקים ולזה 11 פסוקים. אבל השפע שמופיע בברכות מאלף ועטף אומר שהקדוש ברוך הוא מעריף שפע כזה על עם ישראל, שהברכות כוללות את כל האותיות כולם. כאן זה בא לידי ביטוי. בכללות אמנם זה מופיע בני 29 פסוקים, אבל הכללות הן מצומצמות מאוד. הכללות מצומצמות הן בסך הכל מווה ועד ה. עד כאן דברי המדרש. על פי זה אפשר לומר דבר נפלא. אומרת התורה בפרשת השבוע, ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וכללה. הברכה היא בעת, הברכה היא את הברכה, היא מתחילה באלף ונגמרת בתף. את הברכה, הברכה היא כוללת את הכל, מאלף ועד תף, מאם בחוקותיי תלכו עד הולך אתכם קוממיות. לגבי הכללה, זה רק והכללה, זה מווה ועד ה. כל התאפר שיש בין כללה מתחיל ואם לא תשמעו עד ביד משה, לכן לא כתוב את הכללה, כי הכללה היא אף פעם לא מאלף עד תף, אין כללה מושלמת, יש כללה שהיא מווה ועד ה', לכן כתוב והכללה. זה התשובה שניתן להוציא מדברי המדרש תנחומה בפרשת השבוע. אנחנו רוצים ללכת שלב נוסף, והשלב הנוסף שאנחנו רוצים להוציא מדברי חז"ל הקדושים הללו, שהברכה היא תמיד מלאה מאלף ועד תף, כמו שאומר המדרש. הכללה היא אף פעם לא מלאה, כי אין כללה ב-100% כללה. בכללה תמיד מעורב גם ברכה. אין מושג של כללה מושלמת, כי הכללה מעורבת בתוכה ברכה. איפה מעורבת בתוכה ברכה? אומר הספר של רבי יוסף אנגל בביורו לשיבה דנחמתה, שהקדוש ברוך הוא לא מעניש בן אדם כדי להתנקם בו. הקדוש ברוך הוא מעניש בן אדם כדי להשיב אותו בתשובה. הקדוש ברוך הוא מעניש בן אדם כדי לנקות אותו מן החטא. אז אין כללה אבסולוטית, כולה כללה. הכללה מעורבת, יש בה שני חלקים, היא מעורבת כללה ביחד עם ברכה. על פי זה אפשר להבין למה בכללה יש וו החיבור. והכללה, לומר לך שאחרי שאמרתי לך את הברכה, שהברכה מושלמת, תדע לך שאת הכללה שאתה מקבל, זאת לא כללה מושלמת. למה? כי היא מחוברת גם לברכה. כי אין כללה שבאה לאדם שלא מביאה איתה ברכה.
עד כאן השלב הראשון שאנחנו רוצים להוציא מדברי הפסוקים הללו. אם אלה היסודות, בואו ברשותכם נעבוד בשורה אחת על דברי חז"ל הקדושים, הן במדרשים והן במפרשים. כשרש"י הקדוש פותח את הפרשה ואומר, ראה אנוכי נותן לפניכם ברכה וקללה, אומר רש"י, לא תמצא בפרשה שלנו לא ברכה ולא קללה. אין בפרשה שלנו. אלא איפה נמצאים הברכה והקללה? אומר רש"י, האמורות בהר גריזים ובהר עיבל. אם אתה מחפש את הקללות והברכות, זה לא פה. בעזרת השם, בעוד שלוש שבתות תגיע בעזרת השם לפרשת כי תבוא, שם תמצא את הברכה והקללה, בהר גריזים ובהר עיבל. איפה יש שם הברכה? אין שם הברכה. כתוב ארור וארור וארור, 11 ארורים, אין שם הברכה. אומר רש"י בהמשך, ונתת את הברכה על הר גריזים ואת הקללה על הר עיבל, כלפי הר גריזים הופכים את פניהם ופותחים בברכה. מה הם אומרים? ברוך האיש אשר לא יעשה פסל ומסכה. אחרי זה הופכים את פניהם להר עיבל ואומרים, ארור האיש אשר יעשה פסל ומסכה. אז הם פותחים בברוך, ואחרי זה את פניהם להר גריזים, ואחרי זה הופכים את פניהם להר עיבל ואומרים ארור. אז מה שכתוב כאן בתורה, ראה אנוכי נותן לפניכם היום, לא תמצא את זה בפרשה. אין פה בפרשה ברכה וקללה. את הברכה ואת הקללה תמצא בעזרת השם בעוד שלוש שבתות, פרשת כי תבוא, שם מופיע הסדר של הברכה והקללה. אלה הדברים שכותב לנו רש"י במקום. אנחנו לא עומדים לדבר היום על הר גריזים והר עיבל, למרות שהיה ראוי לעשות את זה פעם, לדבר על המשמעות של הר גריזים והר עיבל, למה יש שם 11 ארורים, ולמה פותחים בברוך כלפי הר גריזים ובארור כלפי הר עיבל, ולמה איזה שישה שבטים נמצאים בהר גריזים ואיזה שישה שבטים נמצאים בהר עיבל. אלה סוגיות מאוד רחבות בש"ס, בגמרא במסכת סוטה, דפים שלמים שהגמרא מדברת, מאחל מלמד ב' עד למד ו', סוגיות שלמות של הר גריזים והר עיבל. מה שנוגע אלינו בשיעור היום הוא נקודה אחת. המפרשים שדנים בהר גריזים בהר עיבל שואלים שאלה ראשונה, למה נמצאת הברכה על הר גריזים והקללה על הר עיבל? למה לא להפך? אם זה היה להפך, הם שואלים למה זה לא להפך. אבל בכל אופן, כשאתה רוצה לברר דבר, חז"ל שואלים למה. ראיתי בחומש תורת הראשונים, שמביא בשם רבנו זכריה, כי הר גריזים הוא הר שלא נאבד עליו מעולם עבודה זרה. והיות ולא נאבד עליו מעולם עבודה זרה, לכן הברכה הייתה על ההר הזה. בהר עיבל נאבדה כבר עבודה זרה, לכן הקללה הייתה עליו. כך אומר רבנו זכריה. ישנו אחד מגדולי אשכנז, מרבותינו הראשונים, קוראים לו חידושי רבנו אפרים. הוא היה בן דורו של הרוקח. בספר הזה, רבנו אפרים, הוא שואל, מה זה השמות הללו, גריזים ועיבל? טוב, הוא הולך להסביר את הדברים בחשבון מאוד מאוד מסובך. אני לא הולך עכשיו לבאר את המחשבה, את הכוונות שלו. אנחנו רוצים להגיע לסופי, לטוטל מה שנקרא, והטוטל נמצא בחידושי רבי יעקב עמדין. החידושים של רבינו אפרים מחושבים על פי גימטריות שנקראות בשם אייק בחר. אז כדי להסביר לכם מה זה אייק בחר, אנחנו צריכים לעשות תרגילים בחשבון, ואנשים פה, אם אני אתחיל בתרגילים, תיפול עליכם תנומה עמוקה. אז לכן אנחנו נדלג על כל החשבונות ונעבור ישר לחידושי רבי יעקב עמדין. אומר רבי יעקב עמדין, גריזים, כפי שנכתב בתורה רק עם יוד אחת, הגימטריה שלו 260. גימטריה של 260 זה 10 פעמים הוויה, והוא השלמות המלאה של 10 ספירות. ולכן הוא אומר, הר גריזים ושלימות ההטבה של 10 פעמים הוויה שהם כנגד 10 הספירות. הר עיבל מכוון כנגד חיבור של 2,
והחיבור של שניים הוא איבל בגימטריה 112, הגימטריה המוכרת של המילה יבוק. המילה יבוק ואיבל זה 112. מה זה המספר 112? המספר 112 זה חיבור של שני שמות משמותיו של הקדוש ברוך הוא. אלוקים גימטריה 86 והוויה גימטריה 26. 26 ו-86 ביחד 112. אומר הספר רבי יעקב עמדין, ואותו דבר תמצאו גם בחידושי רבנו אפרים, שהר עיבל שהיה עליו כללה זה לא כללה אבסולוטית, זה כללה שבאה ממידת הדין אבל מעורבת ברחמים. עם אלה הדברים הבנו, אפשר לצרף בזה עוד שלוש שמות, מי שרוצה ומחבב את הגימטריות מהסוג הזה, אפשר לחבר את שם א' ד' נ' י' שהגימטריה שלו היא 65, לצרף אליו את שם אהיה שהגימטריה שלו 21, ביחד עם הוויה 26 הגעת גם כן ל-112. אז יש לך כאן חיבור של 112, א' ד' נ' י' מידת הדין, ושניים מרחמים, אהיה והוויה. לומר לך שאין רע באופן מוחלט, אלא תמיד גם ההר שבו ניתן הכללה הוא בתערובת של שם הוויה. כלפי מה הדברים אמורים? אנחנו בעזרת השם רוצים לעמוד על נקודה אחת, וממנה נצא ונתרחב בסייעתא דשמיא. ישנה גמרא, הגמרא נמצאת בברכות דף ד' עמוד ב', אומרת הגמרא, מיכאל באחת, גבריאל בשתיים, אליהו בארבע, מלאך המוות בשמונה, ובשעת מגפה באחת. גמרא שכולם מכירים אותה, גם לומדי הדף היומי זוכרים, כי בהתחלה עוד כולם נמצאים בתוך הסוגיה. אז במילה הגמרא מסכת ברכות בדף ד' עמוד ב' דנה לגבי ארבעת סוגי המלאכים הללו. מה מעניין אותנו אם מלאך אחד עושה את זה בטיסה אחת או בשתי טיסות או בארבע טיסות או בשמונה? יש על זה ביור נפלא של החופץ חיים, אבל לא זה הזמן להתגלס לתוך העניין הזה. אנחנו רוצים להגיע לאיזשהו יסוד. מה זה מיכאל באחת ולמה גבריאל בשתיים ולמה אליהו בארבע? אומר המהרש"א, ואותו דבר תמצאו באוזניים לתורה ביתר הרחבה בפרשת בחוקותיי, המלאך מיכאל הוא מייצג את מידת החסד, את מידת הרחמים, והיות והוא מייצג את מידת החסד ומידת הרחמים, כאשר הקדוש ברוך הוא שולח את המלאך מיכאל בשליחות מסוימת, הקדוש ברוך הוא לא חוזר בו במהלך הדרך. כי הגמרא אומרת במסכת שבת שכאשר הקדוש ברוך הוא שולח או מתנבא, נותן נבואה שהוא הולך להיטיב לבן אדם או לאומה, הוא לא חוזר בו. ולכן המלאך מיכאל, היות וכולו חסד, אם כולו חסד הוא יוצא לשליחות, השליחות היא רציבה והוא לא חוזר בו. לכן מיכאל באחת יוצא לדרך, אין תחנות ביניים, הוא מתקבל או מקבל הוראה להיטיב, הוא יוצא להיטיב בלי עצירה. גבריאל, אומר את הגמרא, בשתיים. למה גבריאל בשתיים? אומר המהרש"א, ואותו דבר האוזניים לתורה, משום שגבריאל הוא תערובת של ומידת הדין. נאמר דבר ראשון את מידתו, מידת הדין. השם שלו גם מבטא את מידת הדין, זוהי מידת הגבורה, זה השם שלו. היות והוא מידת הגבורה, אומר לו הקדוש ברוך הוא, אל תיסע בישירות, כשאני שולח לך להביא דין על מישהו, אל תיסע ישירות, תעצור באמצע. למה? משום שייתכן שאותו אדם שנשלחת עכשיו להזיק לו או לפגוע בו או לדון אותו, בדרך עשה תשובה. היות וייתכן שבדרך הוא עשה תשובה, לכן הוא צריך לעצור לחניית ביניים. הוא עוצר לחניית ביניים ושואל להמשיך, עשה תשובה, אומרים לו לא, הוא ממשיך הלאה ופוגע. מלאך המוות שכבר הולך ליטול נשמה, הוא עושה שמונה תחנות עד מתי שהוא מגיע. אליהו הנביא בארבע. למה אליהו הנביא בארבע? אז עד יש כמה ביורים. אומר המהרש"א, משום שאליהו היה קודם כל בן אדם, קודם כל הוא היה פנחס, ומפנחס הוא הפך להיות אליהו.
אם מפנחס זהו אליהו, אז קודם כל הוא היה בן אדם. ויות והאדם מורכב מארבע יסודות, שהיסודות הם אפר, אש, רוח ומים, אז לכן התחנות שהוא עובר זה ארבע תחנות, כי הוא במקורו אדם, אז הוא לא יכול לעוף במעוף אחד, אלא צריך לעשות ארבע תחנות כנגד כל שלב ושלב בגופו כשהוא היה קודם בן אדם. מספרים אחרים אומרים, היות ואליהו הוא המבשר של הגאולה, ובגאולה יש לנו ארבעה לשונות של והוצאתי והצלתי וגאלתי ולקחתי, לכן אליהו בארבע. טוב, אז יש לנו כאן מיכאל באחת, גבריאל בשתיים, אליהו בארבע, מלאך המוות בשמונה, ובשעת המגפה באחת. רב יוסף אנגל יש לו חוברת שנקראת שב דנחמתה. את החוברת הזאת הוא כתב לעילוי נשמת אמו. אמו נפטרה, כך הוא לא יכל להגיע ללוויה, כי היה מרחק רב מאיפה שהוא היה עד איפה שאמו הייתה קדחה להיקבר. אם הוא היה יוצא לדרך, הלוויה הייתה מתאחרת מאוד, והיות והוא לא רצה שהלוויה תתאחר, אז הוא אמר לקבור אותה. אז הוא לא הספיד אותה וגם לא היה בשעת הלוויה. נו, מה עושה בן אדם לעילוי נשמת אמו? הוציא חוברת, והחוברת הזאת, מה עוסקת החוברת? יש בה חוברת שלמה על ביורים של שיבה דנחמתה. זכינו שהוציא חוברת לעילוי נשמת אמו, זה יהיה במקום הספד על אמא שלי, כך הוא כותב בשיבה דנחמתה, בשב דנחמתה, בחוברת שהוא הוציא. בחוברת הזאת הוא פותח בדברי הגמרא, מיכאל באחת, גבריאל בשתיים, אליהו בארבע, מלאך המוות בשמונה. והנה הוא כותב, מיכאל הוא מלאך החסד, מיכאל הוא מלאך החסד והוא רק מיטיב, וגבריאל הוא מידת הדין, אבל מיכאל הוא מידת החסד, אין בו תערובת של שום מידה אחרת, כי כל כולו חסד. אם כל כולו חסד והוא רק חסד במאה אחוז, אז מיכאל באחת, כי מיכאל יש לו רק את מידת החסד, אז המעוף שלו הוא באחת. גבריאל בשתיים, כי המידה של גבריאל מהי? מידת הדין, אבל אין דין באופן מוחלט. אלא מה הדין? הדין הוא תעמיד בתערובת של רחמים. לכן גם גבריאל שהוא מידת הדין לא יכול לעוף במעוף אחד, אלא הוא חייב שניים. כי גבריאל הוא לא דין נטו, אלא הוא דין שמעורב ביחד עם רחמים. לכן אומרת הגמרא, גבריאל בשתיים. עד כאן הדברים שאומר הספר שב דנחמתה בקטע הראשון שלו. אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, נוכל לחבר את הקצוות שאיתם פתחנו את השיעור. נוכל בסייעתא דשמיא להבין שראה אנוכי נותן לפניכם ברכה וקללה את הברכה. הברכה היא מאלף ועטף, היא מושלמת בלי תערובת של כלום. היא כל כולו הטבע מאלף ועטף. אין בזה שום תערובת. והכללה, למה יש לנו ו' החיבור? כי הכללה היא לא מאלף ועטף, הכללה היא מו' ועד ה'. והכללה יש לה ו' החיבור לברכה שלפניה. לומר לך שגם אם באה הכללה, הכללה מעורבת עם ברכה ביחד. הנה לך, גבריאל שהוא מידת הדין, גבריאל יש לו שתי תחנות, גבריאל בשתיים, כי גם גבריאל שהוא מידת הדין מעורבת בו גם מידת הרחמים. הראיה, פרשת השבוע, הר גריזים והר עיבל. הר גריזים, עשר שמות הוויה כנגד עשר ספירות, כל כולו רחמים, מידת ההוויה כפול עשר. ואילו הר עיבל, מידתו אלוקים, דין ביחד עם רחמים, הוויה מספרו 112, כי הוא תערובת של דין ורחמים. עם אלה הדברים בעזרת השם נוכל להבין שאני לדודי ודודי לי זה רחמים, ואריה ישג מי לא יירא זה דין. ממילא החודש הזה זה תערובת של דין ורחמים גם יחד, ופרשת ראה שפותחת את חודש אלול, אנחנו מתכוננים לימי הדין, ואריה שג מי לא יירא, אבל הימים האלה הם ימים של רחמים, הם תערובת של שני דברים ביחד. אז יש לנו מצד אחד אני לדודי ודודי לי, ומן הצד השני אריה שאג מי לא יירא, מתחברים שני הדברים האלה גם יחד. עם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, אנחנו רוצים לעמוד על שלושה פסוקים בהפטרת פרשת השבוע, ויהיה לנו כאן פירוש נפלא ביותר בהבנת העניין. ההפטרה שאותה קוראים בני עדות ספרד בשבת זו
היא ההפטרה של ענייה סוערה לא נוחמה. אז בואו נקרא את ארבעת הפסוקים הראשונים שבהפטרה, שעליהם אנחנו רוצים לעמוד. ענייה סוערה לא נוחמה, הנה אנוכי מרביץ בפוך אבנייך, ויסדיתיך בספירים, ושמתי קדקוד שמשותייך, ושעריך לאבני אקדח, וכל גבולך לאבני חפץ, וכל בנייך לימודי השם, ורב שלום בנייך. ההפטרה הזאת, אמנם בני עדות אשכנז לא קוראים אותה בשבת זו, אבל עם כל זה נראה תועלת נפלאה לפרשה שלנו מהפסוקים הללו. ישנו ספר, והספר הזה כתב אותו הרב יוסף פינטו. הספר נקרא לקח טוב, יצא לפני 115 שנה בתרס תפרי סמך. הוא היה מאחרוני הרבנים במרקש שבמרוקו, ויעשו ספרים על התורה, שלושה כרכים כמדומני, ואחרי כל פרשה יש לו ביאור על ההפטרה. בספר הזה, בהפטרת ענייה סוערה לא נוחמה, הוא בא לבאר את ההפטרה, בעיקר את שלושת הפסוקים הראשונים. הוא שואל, מה זה ענייה סוערה לא נוחמה? ומה הנחמה הגדולה באבנים הכל כך יקרות, שעתיד הקדוש ברוך הוא לחסות את ירושלים בזמן ביאת גואל צדק במהרה בימינו? אבנים יקרות מאוד, חלקם מהאבנים, אנחנו מכירים את השמות שלהם מאבני החושן. הפוך זה אבן שנקראת בשם נופך, ספיר זה גם כן אחד מאבני השוהם, נופך, ספיר ויהלום. יש לנו גם אבן שנקראת קדקוד, תכף אנחנו נראה מה זה האבן הזאת. והקדוש ברוך הוא עתיד להציף את ירושלים באבנים מאוד יקרות, עד שכשבמשיח יבוא, הבניינים של הבורסה ברחוב ז'בוטינסקי 1 ברמת גן, כולם יהפכו בעזרת השם להיכלי תורה, אין שמה, לא יהיה יותר מה לעשות שמה. פשוט יהיה משעמם שמה, כי האבן הכי יקרה שישנה זה 30 קרת, ככה אמרו לי, 30 קרת זה האבן הכי יקרה שישנה, והאבנים הכי קטנות שבירושלים, מה שנהיה במשתלבות, יהיו משהו בסביבות 250 קרת. זה יהיה האבנים הכי קטנות בירושלים. אקרשטיין סוגר את העסק, אין לו מה יותר לעשות, והאבנים של אקרשטיין הם יהיו בכספות, והאבנים שיהיו על הרצפה זה הכל יהיו אבנים שבבורסה ביהלומים הפעם לא עבדו עם הסוגים האלה של האבנים. אתם רוצים לדעת אם כך זה, תסתכלו בגמרא מסכת בבא בתרא, שאחד ערער על המושג הזה, איך יכול להיות שתהיה לה כאלה אבנים, אי אפשר למצוא היום אפילו אבן בגודל של ביצה, איך יהיה? נו, אמר לו, בוא אני אראה לך, אומר, יום אחד יפליק בספינה, אומרת הגמרא, וראה את מלאכי השרת, איך הם עושים שם את האבנים, 30 ברום 30, אומרת הגמרא, חזר בחזרה, אמר לרב חנין ירמי יוחנן, אין לך, אם לא ראיתי, לא האמנתי, ראיתי איזה אבנים, מה ככה הוא אומר? לא האמנת, נתן בו עיניו, אומרת הגמרא, ונעשה גל של עצמות. טוב, אז כמובן, אנחנו לא מבינים, כי באמת, אשתה כביצה, אי אפשר למצוא ביצה, אבל לעתיד לבוא במפורט יוסף, כשהקדוש ברוך הוא יראה את המחצבים, אנחנו נראה איזה אבנים מוצאים משם, בסייעתא דשמיא נראה דברים נפלאים. אז בואו נראה בראש ובראשונה מה אומר רבי יוסף פינטו, ומכאן בעזרת השם נגיע לביאורו הנפלא של רבי יונתן אייבשיץ. אם נספיק יש גם מגלי עמוקות, ואם נספיק יש גם מהר"ל. אז נראה כמה יספיק הזמן בעזרת השם, שלב אחרי שלב, ואם לא נספיק, אז בעזרת השם, בשנים הבאות גם כן יש את ההפטרה הזאת, ההפטרה הזאת לא נעלמת, אז בעזרת השם יש מה להסביר, יש עוד ביורים בסייעתא דשמיא, בואו נראה היום שניים מתוך כמה וכמה ביורים. מה, מה? של מי? מה רצית שהוא יסתכל בו? כי הוא מלגלג על דברי חכמים, הוא לא האמין למה שחכמים אומרים. הנביא אומר לך, אתה לא מאמין לדברי נביא? הוא לא צריך לעשות, הוא רק יסתכל עליו. מה צריך לעשות? ברוך אתה אדינו אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה מדברו. הגמרא אומרת נתן בו עיניו. טוב רבותיי, בואו נתקדם בעזרת השם ונראה את הפשט הנפלא. בא רבי יוסף פינטו ושואל, מה זה ענייה סוערה לא נוחמה? מי זאת הענייה ומה סוערה ומה קרה? אומר רבי יוסף פינטו בספרו לקח טוב, פרשת השבוע, פרשת ראה,
הוא כותב דבר נפלא. עם ישראל בחורבן הבית עבר ארבעה שלבים של צרות. הדבר ראשון, איכה ישבה בדד העיר הבת ים. עם ישראל היה במצב של ירושלים מבודדת. על זה כבר הקדוש ברוך הוא ניחם אותה, ואמר הרחיבי מקום אוהלך כי ימין ושמאל תפרוצי, זה תיקון לאיכה ישבה בדד. הדבר השני, השכינה הסתלקה מירושלים, ועל זה הבטיח לה הקדוש ברוך הוא שבחיים לא ישכח את עם ישראל. את תשכח אישה אולה מרחם בן בטנה, גם אלה תשכחנה ואנוכי לא ישכחך, אומר הקדוש ברוך הוא. אז הוא הבטיח שלא ישכח את כנסת ישראל, ולעולם הוא יזכור אותה. התנחמה בשלב השני. השלב השלישי שכנסת ישראל התלוננה, זה על זה שהם הפכו להיות עניים. למה הפכו להיות עניים? כי כתוב במגילת איכה, אומר הנביא, רבתי בגויים, שרתי במדינות, הייתה למס. אומות העולם שמו עלינו מיסים, ופשוט העניו את עם ישראל, הפכו להיות עניים. אז הם היו עניים. הדבר השלישי שכנסת ישראל מתוננת, כמו שאומר הנביא, קילה השם חמתו ויצאת אש בציון, תשתפכנה אבני קודש בראש כל חוצות. עם ישראל הפך להיות עניים, ואבני בית המקדש השתובבו כדומן על פני האדמה. אותם אבנים של קודש הקודשים, אותם אבנים של העזרה, הפכו להיות ללעג וקלס ולקלימה. מה התשובה לזה? אומר הקדוש ברוך הוא, תדעי כנסת ישראל, בימות המשיח שיבוא בעזרת השם בקרוב, אין לכם מושג איזה אבנים אני הולך לחסות את ירושלים. האבנים הכי יקרות שישנם בעולם, אבן שנקראת נופך, מהאבנים שנמצאים בתוך האפוד, האבן הזאת נקראת בתוך החושן, האבן הזאת נקראת בשם פוך, הפוך זה נופך. האבן שנקראת ספיר, שממנה היה עשוי הלוחות הקדושות, אותם לוחות שהיו מאבן שנקראים בשם סנפיריון, מזה אני עושה את היסודות של ירושלים. ויסדתיך בספירים, הופך להיות אבנים הכי יקרות שישנם בעולם, זה יסודות. חוץ מזה, אני הולך לעשות את השמשות של ירושלים. אומר הרשב"ם במסכת בבא בתרא בדף עיני, זה לא השמשות, הכוונה לחומות ירושלים. חומות ירושלים, כך כותב גם רש"י, לא שם, במקום אחר. חומות ירושלים תהיינה עשויות מאבן שנקראת קדקוד. חוץ מזה אומר, את השערים של ירושלים אני הולך לעשות מאבני אקדח, וכל גבולך לאבני חפץ. את הגבולות של ירושלים, פירוש הדבר, שכונות ימין משה, מוסררה, שוק הכרמל, שכונת שועפת, רכת שלמה, הכל יהיה בעזרת השם באבני חפץ. אתם יודעים מה זה אבני חפץ? יהלומים, זה נקרא אבני חפץ. האבנים שכולם חפצים לקנות וכולם רוצים לקנות, ובבורסה מוכרים, כמה מוכרים? קראת אחד, 3,000-4,000 דולר? איזה 4,000 דולר? שם יהיה האבנים במשתלבות, יהיה מאבני חפץ. המשתלבות של אקרשטיין, שמכירים אותם כאלה, כל אבן כזאת יהיה 30-40 קראת, 50 קראת, 100 קראת, יהיה אבנים המשתלבות. נו, ברוך השם. אומר הספר רבי יוסף פינטו, נו, תאר לעצמך, הוא אומר, עכשיו ירושלים, הרצפה של ירושלים, תהיה מרוצפת כולה מאבנים טובות ויקרות. אתה יודע מה קורה כשאבנים כאלה יהיה מרושתות כל האדמה של ירושלים? בן פורת יוסף, לא הכרת כאלה מכות מעולם. עם האבנים האלה, כל אבן כזאת תהיה 40, 50, 8, 200 קראת. אתה יודע מה יעשו? כל אחד יגנוב אחד. כדרכם של אלו, איך אמרו? פעם פעלו, מאיפה תפסו אלה שם, אלה שהרגו את מפחוך? מאיפה ידעו שישראלים עשו שם את הפעולה? מאיפה ידעו? כולם, הם לא השאירו עקבות, כולם באו עם דרכונים זרים. מאיפה ידעו? אמרו, פשוט מאוד, נכנסו לחדרים, ראו שלקחו משם גם את המגבות וגם את הברזים. נו, אז מי היה שם? אמרו, בטח ישראלים היו פה, מי לוקח איתו מגבות וברזים? רק הישראלים. אני שואל את השאלה, שואל רבי יוסף פינטו, אומר, אבנים כאלה ברחובות ירושלים, מי לא יבוא לגנוב? כל אחד אבן, אתה תשים רצפות, כל אחד יגנוב 50 אבנים, יברח לחוץ לארץ, ימכור אותם בבורסה בניו יורק, ושלום על ישראל. אומר אדוני, באותם ימים ליהלומים לא יש שום ערך, כמו שהאדם היום לא מתכופף להרים חיטה, אם הוא רואה גרגיר חיטה, רואה גרגיר של אבטיח, גרעין של אבטיח, מישהו מתכופף להרים? מי מתכופף להרים? את מי זה מעניין בכלל? יש לך גרגירים על הרצפה, מי מתכופף? ידוע מה שהגמרא מספרת, מסכת כתובות, שהבת של נקדימון בן גוריון, אומרת הגמרא, בזמן שהיה רעב בירושלים, היא הלכה לעטוף
זרעוני חיטה, אומרת הגמרא, מבין גללי בהמתן של ערבים. נו, אז זה בזמן שיש רעב, בזמן שיש סובה, כמו שיהיה בזמן בית המקדש, את מי זה יעניין, הוא אומר. וכל בנייך לימודי השם, כולם יהיו עסוקים בתורה, תגיד למישהו, אדוני, יש פה 50 קרת אבן. אומר, עזוב אותי, מי צריך את החצץ הזה? זרוק את זה בפח השפעה. יש פה עכשיו שיעור, המשיח מוסר שיעור, בעניין משיח השם. נו, אז אני עכשיו מעניין אותי חצץ, מה אתה מוכר לשטויות? קח את זה ולחיים טובים ולשלום, מי צריך את זה? הוא אומר, כזה מין אפס יהיה האבנים הטובות, שאנשים יראו, וכל בנייך לימודי השם, אף אחד לא יריב על שום אבן. אומר הנביא, ורב שלום בנייך, רק יהיה שלום בין אנשים, כי לאף אחד לא יכפת שום דבר, רק מלדעת דבר השם, לא רב ללחם ולא צמא למים, כי אם לשמוע דבר השם. אומר רבי ספר רבי יוסף פינטו, אתה חושב שהאבנים האלה הם אבנים זולות? בוא תראה מה מספר המדרש. המדרש מופיע בספר ישעיהו על ההפטרה הזאת, על הפסוק ושמתי קדקוד שמשותייך. מספר המדרש, יום אחד הפליגה ספינה בדרכה לארץ ישראל, והספינה עמדה להיטבע. הייתה שערה בלב ים, אחזה שערה, שערה התלטלה בלב ים, פשוט הלכה לטבוע. בשעה שהלכה לטבוע, היה שם בכל הספינה, כל נושאי הספינה היו גויים, אחד היה ילד יהודי, אחד מכל נושאי הספינה, אחד היה יהודי. נו, הספינה עמדה להישבר, והיהודי כנראה, הילד בכה לקדוש ברוך הוא. הגיע אליו אליהו הנביא ואמר לו, ילד, אני מציל את כל הספינה בזכותך, אבל יש לו בקשה אחת. אני נותן לך ביד אבן, האבן הזאת נקראת אבן קדקוד, אתה צריך להגיע איתה לארץ ישראל ולהראות אותה לרבי יהושע בן לוי. רבי יהושע בן לוי נמצא בלוד, שם הבית מדרש שלו, בלוד. תיגש אליו ותגיד לו, זה אבן הקודקוד שאתה כל כך רוצה לראות אותה, זו האבן. אבל אל תראה לו את זה בפני אנשים, רק לבד בארבע עיניים, תוציא אותו מחוץ לעיר, קח אותו למקום בודד מחוץ לעיר ושם תראה לו את האבן. טוב, שואל אותו הילד, ינוקה, זה ילד לפני בר מצווה. שואל אותו הילד את אליהו הנביא, תגיד, מה פתאום שהוא יבוא? מה פתאום שהוא יבוא? אני אגיד לו, כבוד הרב, יש לי משהו להראות לך. אני לא יכול להגיד לו שיש לי קדקוד, כי אתה אומר שאסור להגיד את זה. אני אגיד לו, בוא, יש לי משהו להראות לך. למה שירצה לבוא? אומר לו אליהו הנביא, רבי יהושע בן לוי אינוותנו. הוא אינוותנו, הוא יבוא. טוב. הילד מגיע לשערי ארץ ישראל, מגיע לנמל יפו, יורד מהספינה, שם את פעמיו הישר ללוד. הוא מגיע ללוד וישב רבי יהושע ולוי בבית המדרש הגדול בלוד. כך אומר המדרש. ניגש אליו, אומר לו, שלום כבוד הרב. אומר לו, שלום וברכה. יש לי משהו להראות לך. בסדר גמור, איפה זה? אומר, בוא, בוא איתי. צועדים ביחד הילד עם רבי יהושע ולוי במרחק 3 מילין. אתם יודעים כמה זה 3 מילין? כמה? 12 קילומטר? לא, לא חושב. פחות. אה? 8 קילומטר. לא יודע. כמה קילומטרים? כמה? אה? אז בערך 4.5 קילומטר. 4 קילומטר. תצמצמו. צריכים ללכת כמה קילומטרים. רבותיי, הולכים 3 מילים הרחק מהבית מדרש שלו, יוצאים בדרך לראות את האבן הקודקוד, הוא לא יודע מה. הולך איתו רבי יהושע בן לוי עם הילד, לא שואל שאלה בדרך, ילד, מה אתה רוצה, איפה זה? הולכים. הילד אמר לו, בוא. הולך. אמר לו אליהו הנביא, אינוותנו, הוא לא ישאל שאלות, אמרת, הוא ילך. הולכים, מגיעים 3 מילים עד מערה מחוץ ללוד, מוציא הילד את האבן הקודקוד ואומר, אתה ביקשת לראות את אבן הקודקוד, הנה היא. פותח את השקית עם אבן הקודקוד, היה חושך, ירדה החשיכה, והבהיקה העיר לוד מאבן הקודקוד. אור נהיה בכל לוד. זרק את זה על הרצפה, התכסה ואין יותר אבן קודקוד. רבותיי, על המדרש הזה לבד אפשר לתת שיחה שלמה. תראו לי פה בן אדם בבית המדרש כאן, על כל 200 המשתתפים פה, מי יבוא אליו ילד ויגיד לו, סליחה אדוני, אני רוצה להראות לך משהו. נו, אז אם אתה נמצא כאן בבית הכנסת, בא אליך ילד, אומר, רוצה להראות לך מישהו, הוא מוציא אותך מחוץ לבית הכנסת הגדול, לוקח אותך לרבי עקיבא, לפינת רבי טרפון, פשוטו, מה זה, איפה אתה הולך? הוא אומר, לא, עוד קצת.
בספארי. נגיד לו, אדוני, קח טופי, תברך שהכל תהיה בריא. אני מדבר גם על פנסיונר, לא שיש לו מה לעשות. אדם בא אליך, אדם, בוא אני אראה לך משהו. אם זה פה פינת קליש בפינה, אומר, אדוני, לא משועמם לי, כך יש לי טופי תמיד בכיס לשעת חירום, נותן לו את זה, אומר, בבקשה, לך תעזוב אותי, מה קרה לך? מה, אתה חושב אני משועמם? מה קרה לך? בא ילד, ינוקה לרבי יהושע בלב, אומר, בוא, אני רוצה להראות לך משהו. הולכים 4 קילומטר, לא שואת אפילו פעם אחת, תגיד ילד, מה אתה רוצה להראות? אינוותן, הולך אחריו. נו, סיפרתי באיזה מקום, אז הוא אומר, תגיד, איזה ילד יכול להגיע לגדול הדור היום? אומר, רק כמה שבקים לא ייתנו לך לגשת. איך יכל בכלל לגשת את רבי יהושע בן לוי, להגיד לו, אדוני, יש לי משהו להגיד לך. הוא היה בא, עומד מישהו מזרוק, מה אתה רוצה? יש לדבר איתו, אומר, תכתוב על פתק. נכניס לו את זה, מי ייתן לך לדבר איתו? הוא ניגש לגדול הדור, רבי יהושע בן לוי, מדבר איתו, לוקח אותו לטיול, מראה לו את אבן הקודקוד. נו, אז תראה מה זה אבן הקודקוד. אומר, אם ככה הספר לקח טוב של רבי יוסף פינטו, זה האבנים שאמורות להיות בירושלים. אם ככה אתה חושב, הוא אומר, שיהיה מריבות מסביב לזה, מה פתאום? אדרבה ואדרבה, עם ישראל יהיה ברמות כאלה רוחניות כל כך גבוהות, שהלימוד יעניין את כולם הרבה יותר מכל הזהב והכסף והילומים שיש בירושלים. ויקוים בהם מה שהגמרא אומרת במסכת תענית בדף חפי. אומרת הגמרא של רב חנינא בן דוסא דחיקא להו מילתא, אומרת הגמרא. רב חנינא בן דוסא, שהגמרא אומרת עליו שדי לו בקו חרובים מערב שבת לערב שבת, היה דחיקא להו מילתא, לא היה לו מה לאכול, והוא פנה לקדוש ברוך הוא ואמר הוא רוצה אוכל, והקדוש ברוך הוא שלח לו אוכל, שלח לו רגל של זהב. אומרת הגמרא, התחזי לבחל מאורה בחלום, שהשולחנות בעולם הבא יש להם 4 רגליים, והשולחן שלו עם 3 רגליים, הוא שאל מה זה? אמרו לו, אתה ביקשת שיתנו לך, הורידו רגל אחת מהשולחן שלך, נתנו לך. מה? מהשולחן שלי הורידו שהוא רגל? תחזיר את זה בבקשה מהר למעלה. אומרת הגמרא, עשו כאן נס מיוחד, כי מהשמיים, אומרת הגמרא, גמירי, מי יהבי, אומרת הגמרא, לתת נותנים, לקחת לא לוקחים. כך אומרת הגמרא. אומר רבי יוסף פינטו, אתה רואה שמהשמיים נותנים ולא לוקחים, ולכן אומר, גם אם יבואו אנשים לארץ ישראל, וכל אחד ייקח אבני אקדח, וכל אחד ייקח אבני חפץ, וכל בנייך לימודי השם, כל אלה שגרים בירושלים, יהיו תלמידים של הקדוש ברוך הוא. מי יהבי, כולם ייתנו, תיקח הכל, אומר, שלקחת לחזרה הם לא ייקחו. כל אחד שיקח, כי כל בנך יהיו לימודי השם, לימודים מהמידה שלו. אלה הדברים שאומר הרב יוסף פינטו. רבותיי, לאחר הדברים האלה, בואו נעמוד קצת בסייעתא דשמיא על רעיון נפלא ביותר שמופיע בספר אהבת יהונתן לרבי יהונתן אייבשיץ. בספר אהבת יהונתן כותב רבי יהונתן אייבשיץ יסוד נפלא, אבל לפני שנתחיל את היסוד, בוא דבר ראשון נעמוד על המקורות של העניין בדברי רבותינו. בגמרא במסכת בבא בתרא בדף ע"ה אומרת הגמרא, ושמתי קדקוד שמשותייך. אמר רב שמואל בר נחמני, פליגי בתרי מלאכי ברקיע גבריאל ומיכאל, ואמרי לה תרי אמוראי במערבה, ומן אינון יהודה וחזקיה בני רבי חייא. מה פירוש הדבר אבני קדקוד? היה מחלוקת בין שני מלאכים ברקיע, ויש אומרים שני אמוראים כאן במערבה בארץ ישראל. מן אינון, מי אלה אמוראים? אחד קראו לו יהודה, השני קראו לו חזקיה, רבי יהודה ורבי חזקיה, בניו של רבי חייא. רבי חייא המוכר בגמרא במסכת בבא מציע בדף פ"ה, הבנים שלו יהודה וחזקיה. חד אמר שוהם וחד אמר יושפה. מה זה אבני הקודקוד? שחומות ירושלים תהיינה עשויות מאבני הקודקוד, מחלוקת של שני מלאכים, מיכאל וגבריאל ושני האמוראים, יהודה וחזקיה. אחד אמר שוהם, על פי מה שנוקטים רוב המפרשים, גבריאל הוא זה שאמר שוהם, וחזקיה הוא זה שאמר שוהם. הדעה השנייה, מיכאל אמר יושפה. מיכאל אמר יושפה ויהודה אמר יושפה. אז חלקו בזה שני מלאכים ברקיע ושני אמוראים בערה. טוב,
אמר הקדוש ברוך הוא, אחד אמר יושפה, אחד אומר שוהם, להווה כדינו כדין, שיהיה כמו זה וכמו זה. אם ככה, פירוש הדבר, אבני קדקוד, זה לא אבנים שקוראים להם קדקוד, אין אבן כזאת. אלא מה? היות והיה ויכוח ממה יהיה בנוי החומות העתידיות של ירושלים, אחד אמר שזה יהיה מאבן שוהם, ואחד אמר שזה יהיה מאבן יושפה, אמר הקדוש ברוך הוא, נעשה את זה מעורב. נשים גם כמו זה וגם כמו זה, גם מאבן השוהם וגם מהאבן שנקראת יושפה. עד כאן, כדין וכדין, זה אבן הקודקוד. בא המהרש"א ואומר דבר נפלא לפני שניכנס בעומק העניין. אומר המהרש"א, אבן השוהם והישפה אלה האבנים שנמצאים באבני החושן בטור הרביעי. ידוע לכולם, הטור הרביעי הוא תרשיש, שוהם וישפה. הטור הרביעי הוא כנגד שוהם וישפה. שוהם הוא אבנו של יוסף, וישפה הוא אבנו של בנימין. אומר המהרש"א, הם נמצאים בטור הרביעי של אבני החושן, כי הטור הזה, האבני החושן, הם מחולקים שלוש בכל אחד, שלוש כפול ארבע עם 12. אומר המהרש"א, המחלוקת הייתה עם אבני השוהם שהם של יוסף, או אבני היושפה של בנימין. אמר הקדוש ברוך הוא, להווה כדין וכדין, בגאולה אני משתף בין שניים ביחד. מי? הגאולה הרביעית, דהיינו, אחרי הגלות הרביעית, הראשון שיבוא לגאול אותנו יהיה משיח בן יוסף, ובניין בית המקדש תהיה בנחלתו של בנימין. זה פירוש הדבר, להווה כדין וכדין, וזה האבנים שנקראים בשם קדקוד, כדין וכדין, כך אומר המהרש"א. אנחנו בעזרת השם רוצים ללכת להסביר את הדברים בצורה קצת שונה. בעזרת השם יזכה אותנו הקדוש ברוך הוא לעמוד פעם לבאר מה זה המושג של אבני החושן. יש על זה מאמר נפלא של רבנו בחיי בפרשת תצווה, שם אף פעם לא מדברים על האבנים האלה, כי ברוב השנים פרשת תצווה היא פרשת זכור, כי השבת שלפני פורים, אז הם אלה כולם עוסקים במגילת אסתר, בשבת זכור, במחיית עמלק, ואף אחד לא מדבר על האבנים האלה. אבל שנה הבאה, הבאה לנו לטובה, תהיה שנה מעוברת, השבת תצווה, היא לא תהיה לפני פורים, ואז יזכנו הקדוש ברוך הוא לדבר על האבנים האלה, אבנים מאוד מיוחדות, לכל אחד צבע, צבע שמתאים לשבת, וכל אבן מתאימה לשבת בעצמו בצבע שלו. נו, אז מה זה הצבע ומה זה השבת ואיך זה מחובר אל השבת? אז זה מדבר רבינו בחיי בהרחבה גדולה. אנחנו רוצים לעמוד על שתי אבנים שמהם עשויה להיבנות החומה של ירושלים. האבן שנקראת שוהם, כותב רבינו בחיי, זאת אבן שמי שלובש אותה דבריו נושאים חן, ומי שלובש אותה נושא חן בעיני כל רועיו. למה? כי האבן, אבן השוהם, זו האבן ששייכת ליוסף, ושם נאמר ויתן את חינו בעיני שר בית הסוהר. אז אם ככה, האבן הזאת שהיא אבן של יוסף נותנת חן. האבן הבאה היא האבן של יושפה, זו האבן של בנימין. בנימין, הוא אומר, האבן הזאת, מי שסובל מדימומים לוקח את האבן ושם אותה על המכה והיא עוצרת לו את הדימום. למה? כיוון שהאבן יושפה זה חיבור של שתי מילים. איזה שתי מילים? ישפה. בנימין ידע ממכירת יוסף ושתק, אז כמו שהוא סגר את הפה, נעל אותו ישפה ואינו מדבר, ככה כל פצע פתוח, כשאתה שם אליי את האבן שנקראת יושפה, הוא סוגר את הפצע, כמו שבנימין סגר את הפה שלו. נו, אז כמובן צריך להבין את הקשר בין סגר את הפה לסגר את הפצע, שניהם אומנם מתחילים בפה, אבל בעזרת השם, אם עוד נזכה, בעזרת השם נרחיב ולדבר פעם על אבני החושן. אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, בואו נתחיל לעמוד על הנקודה שאנחנו רוצים קצת להרחיב בה. אומר הספר אהבת יונתן, רבי יונתן אייבשיץ, קודם נקרא את הדברים שלו בפנים ממש בקצרה, ואחרי זה ניגש לבאר אותם. והנה, פליגה בתרי מלאכי ברקיע ותרי אמורי בערה. מי זה? מיכאל וגבריאל.
אחד אמר שוהם, אחד אמר יושפה, והקדוש ברוך הוא אמר כדינו כדי. וראיתי לתת טעם למחלוקת זו בין מלאכי עליון. שוהם הוא אבנו של יוסף, ויוסף הצדיק עמד במידת הגבורה בניסיון אשת פוטיפר, ולא נתבע להיות אמא. והאבן שנקראת שוהם, זו האבן שגבריאל טוען שמזה צריך להיות בניין ירושלים. אז האבן הזאת פירוש הדבר, האבן הזאת באה לומר לנו שכל אחד ואחד צריך לדעת שמידת הגבורה זו המידה של גבריאל, ואם זאת המידה של גבריאל, גם יוסף ניחן במידה הזו. ואם ככה, האבן השנייה היא אבן של יושפה, היא האבן של בנימין. האבן הזאת היא כנגד מיכאל, ומיכאל הוא מייצג את התורה. אני חוזר ומסביר את הדברים. גבריאל זו המידה של הגבורה, יוסף ניחן במידת הגבורה. איפה יוסף ניחן במידת הגבורה? הוא ניחן במידת הגבורה בזה שעמד בגבורה בניסיון של אשת פוטיפר. בנימין כנגדו אבן היושפה, ומיכאל מייצג אותה, כי מיכאל הוא שר התורה של עם ישראל. בני עדות המזרח יש להם פיוט בתפילת נעילה, מיכאל שר ישראל. מיכאל שר ישראל הוא השר המייצג את ישראל בעניין התורה שעם ישראל קיבל. אם ככה, מיכאל הוא מייצג את בנימין. מה שייך בנימין לתורה? אומר הספר אהבת יונתן, בנימין שייך לתורה היות ובית המקדש יהיה בחלקו. אם בית המקדש יהיה בחלקו, לשכת הגזית איפה נמצאת? בבניין בית המקדש. מי לשכת הגזית, מי יושב שמה? סנהדרין, משם תצא תורה. אם ככה, עניין התורה שייך לבנימין, ובנימין הוא המקור לתורה, וכנגד זה מיכאל. ממשיך הלאה הספר אהבת יונתן, עוד קטע אחד וניכנס להסביר. מלאך גבריאל הוא הממונה על התאווה, ומיכאל שר התורה, וזה המחלוקת שביניהם. חד אמר מן שוהם, הכוונה לישראל שמסולעים באבני השוהם, שהוא מונע התאווה, כן יהיו ישראל לעתיד, וזהו גבריאל הממונה על התאווה, ויושפה שיהיו ישראל בעלי תריסין, כמאמר מיכאל. ואמר הקדוש ברוך הוא להבק כדינו כדין, כוונת שניהם, וזהו שנאמר, ושמתי קדקוד שמשותייך. עד כאן הקטע מתוך הספר אהבת יונתן. רבותיי, אנחנו רוצים ללכת קצת יותר בעומק לבאר את הדברים בסייעתא דשמיא, שימו לב. כדי להיכנס להסביר את הדברים, אנחנו רוצים להזכיר נשכחות מחומש בראשית. גבריאל הוא המלאך המלווה את יוסף עוד לפני הניסיון של אשת פוטיפר. איפה אנחנו מוצאים את גבריאל עוד לפני הניסיון של אשת פוטיפר? בדותן, בשעה שיוסף יורד לחפש את אחיו בשכם, פוגש אותו איש ושואל אותו, מה תבקש? אומר לו, את אחי אנוכי מבקש. אומר רשי, מי זה האיש? אומר רשי, זהו גבריאל. כך מביא רשי במקום. יוצא שגבריאל מלווה את יוסף כבר בדרכו למצרים עוד לפני המפגש של אשת פוטיפר. רבותיי, בוא נלך הלאה. כתוב בגמרא בסוטה דף למדו עמוד ב', אומרת הגמרא שבשעה שיוסף עמד בניסיון אשת פוטיפר, שעל זה אומר לנו התפארת יונתן, שבזה הוא קיבל את המידה של גבורה של גבריאל המלאך, אומרת הגמרא, כתוב בפסוק ותתפסהו בבגדו, אשת פוטיפר תפסה אותו בבגד. באותה שעה בא דיוקנו של אביו ונראתה לו בחלון. אומר תוספות במקום, למה? כי כתוב בפסוק ואין איש מאנשי הבית שם בבית. משמע שרק מי ששייך לבית לא היה שם, אבל אנשים מחוץ לבית כן הגיעו לשם. מי זה האיש שהגיע לשם מחוץ לבית? יעקב אבינו. בא יעקב אבינו ואומר ליוסף את המשפט הבא, יוסף, עתידין אחיך שיכתבו על אבני האפוד ואתה ביניהם, רצונך שימחה שמך מביניהם ותיקרא רואה זונות? דכתיב פסוק בספר משלי, ורואה זונות יאבד הון, מיד ותשב באיתן קשתו. למה? כי יוסף בא ואשת פוטיפר באה לפתות אותו.
בא אבא שלו בחלון, נראה לו הדמות ואמר לו, יוסף, אם אתה תחטא, אתה יודע מה התוצאה תהיה? אם אתה תחטא, אתה לא תהיה כתוב על אבני החושן. אף על פי שכתוב כאן אפוד, הכוונה לחושן, תסתכלו בתוספות באבוי דזורי. אם ככה יוצא, שמזהיר אותו אבא שלו, שהוא לא יהיה כתוב על אבני החושן. מה הפסוק שהוא מביא? הוא מביא כאן פסוק בספר משלי. מה הפסוק? ורואה זונות יאבד הון. רבותיי, מה הקשר בין הפסוק הזה לבין הניסיון של יוסף? אז כמובן שכתיבה של שם על אבני החושן זה הון. אומר הרב רבשל בספרו חנוכת התורה רעיון נפלא. באבני החושן על כל אבן היו כתובים שש אותיות בלבד. מקסימום שש אותיות. לכל אחד ואחד מהשבטים אין שש אותיות, חוץ מאחד, בנימין. הוא היחידי שיש לו שש אותיות. אבל היות ואבני החושן צריכים לענות תשובות באורים ותומים, צריכים להיות באבני החושן כל השמות של כל האותיות, 22 אותיות. 22 אותיות, אין לשבטים 22 אותיות. כי בשבטים, כך אומרת לנו הגמרא, ואותו דבר מופיע ברש"י בפרשת ויחי, לשבטים חסרים 4 אותיות מתוך האלף בית. איזה אותיות? ביקש יעקב לגלות את הקץ, ונסתלקה ממנו שכינה. אז מה הוא אמר? הוא חושש שמה יש בהם? שמה יש בהם? מה כתוב ברש"י? שמה יש בהם חטא. אז הוא אמר, אם אני רואה שלא נותנים לכם לגלות את הקץ, אולי יש בכם חטא. כי אני רואה שבשמות שלכם אין לא קוף ולא צדיק, ולא חטא ולא תת. אז אם ככה 4 אותיות, אין בתוך השמות של השבטים. אז איך עונה לך האורים ותומים תשובות? צריך להיות כל האותיות. אומרת הגמרא, על השמות של השבטים היה תוספת אברהם, יצחק, יעקב, שבטי ישורון. זה תוספת של 5 מילים שהיו כתובים על אבני החושן. איפה זה נכנס? בכל מקום שהיה פחות מ6 אותיות הכניסו אות אחת. האבן הראשונה אודם, מה כתוב עליה? ראובן. ראובן, כמה אותיות יש בו? 5. אז ליד ראובן היה כתוב א', א' של אברהם. השם השני, האבן השנייה, פיתדה, מה כתוב עליה? שמעון. כמה אותיות יש לשמעון? 5. אז היה כתוב האות ב'. השם השלישי קוראים לו לוי. כמה אותיות זה? 3. אז היה כתוב אחרי זה ריש ה' מם סופית. אז אם כך יש לנו אברהם על שלושת השמות הראשונים, אברהם. ככה זה הולך עד הסוף, יצחק, יעקב. ביצחק יש לנו 3 תיבות מתוך 4 שחסרים. יש לנו גם ח' וגם ק' וגם צדיק. מה חסר? איזה עוד חסרה נוספת? ט'. בשביל זה כתוב שבטי ישורון. אז תבדקו איך שזה נכנס, זה לא הזמן השיעור לעסוק בזה. המקום האחרון שנכנס שמות נוספים מעבר לשם השבט הוא אצל יוסף. כי יוסף קוראים לו יוסף, ביוסף יש 4 תיבות, יש מקום להכניס עוד 2 תיבות, עוד 2 אותיות. איזה אותיות? האותיות האחרונות, וו ונון סופית. אז אצל יוסף בעצם היה כתוב יוסיפון. אם אתם מסתכלים איך זה היה כתוב, יוסיפון, זה מה שהיה כתוב שם. טוב, אומרת הגמרא במסכת סוטה דף למד וו עמוד ב', בשעה שיוסף יצא מבית האסורים ופותר לפרעה את החלום, ולפני כמה שנים נתנו שיעור שחודש אלול ראש השנה הוא כנגד יוסף, לא הטעם לחזור על הדברים. אם ככה יוצא שיוסף יוצא מבית האסורים בראש השנה, כמו שאומרת הגמרא בראש השנה בדף י' א', בראש השנה יצא יוסף מבית האסורים, הוא נעמד לפני פרעה, הוא אומר לו פרעה, אין אדם חכם ונבון כמוך, אחרי שפתרת חלומות אתה אומר להיות המשנה למלך. באים אליו והסתגנינים שלו, כך אומרת הגמרא, ואמרו לו, עבד שלקחו רבו ב-20 כסף תמשילהו עלינו? מי זה זה? עבד הולך להיות מלך במצרים? איזה ביזיונות. אמר להם פרעה, גינוני מלכות אני רואה בו. הוא נראה אחד שיש לו גינוני מלכות.
אמרו לו, אם הוא יודע גינוני מלכות, תבדוק אם הוא יודע 70 לשון. אצלנו, מי שיש לו גינוני מלכות, יודע גם 70 לשון. תבדוק אם הוא יודע 70 לשון. נו, מה יש ליוסף עם 70 לשון? אומרת הגמרא, מיד הגיע המלאך, גבריאל. גבריאל, הוא עם יוסף אמרנו, הוא שולח אותו למצרים, הוא זה שמידת הגבורה עוזר לו בניסיון אשת פוטיפר, יוצא מהכלא, מלמד אותו 70 שפות. ויוסף לא קלט, לא קלט 70 שפות. מה עשה לו? הוסיף לו עוד בשמו, שנאמר עדות ביוסף, אמרנו היום בשיר של יום, ומיד קלט את ה-70 לשון, וזה מה שנאמר, עדות ביוסף שמו בצאתו על ארץ מצרים, שפת לא ידעתי, ישמע, כך אמרנו היום, יוצא שאת ה-70 שפות הוא למד בהי הנוספת שהוסיפו לו, מאיפה ההי? משם ההוויה. הוסיף לו שם מהי ההוויה, ואמר לו עדות בו יוסף. אומר הספר חנוכת התורה, יוצא שגבריאל הוסיף לו הי, ובאותיות שעליו בני החושן, על השם יוסף, מה יש תוספת? ו' ונון. אם תחבר הי וו' ונון, איזה את המילה אתה מקבל? הון. אומרת הגמרא, אמר לו יעקב אבינו, אם אתה חס וחלילה תחטא, מה כתוב בפסוק? ורואה זונות יאבד הון. לא רק שהשם שלך לא יהיה כתוב, לא הי ולא ו' ונון של המשך של ישורון, וגם לא התוספת של גבריאל שלא ילמד אותך 70 לשון. יוצא שזה מה שכתוב כאן, ורואה זונות יאבד הון. עם אלה הדברים בסייעתא דשמיא הבנו שגבריאל מלווה את יוסף הצדיק. ממתי? הוא רואה איש ויפגשהו איש לאמור, מה תבקש? את אחי אנוכי מבקש. איפה הוא ממשיך ללוות אותו? ממשיך ללוות אותו ב-70 לשון. הוא זה שעומד איתו בניסיון אשת פוטיפר, עומד במידת הגבורה. אומר לנו אהבת יונתן, על פי זה תבין למה גבריאל אומר שהאבן שממנה תהיה חומות ירושלים, ממה היא תהיה בנויה? היא תהיה בנויה מאבן של יוסף שנקראת בשם שוהם, זו האבן. אם ככה בסייעתא דשמיא נוכל להבין דבר נפלא. אם אלה יסודתם של דברים, רבותיי, נוכל להתקדם ולהגיע אל נושא נוסף שעומד עליו הספר ים דרך. בגמרא, במסכת בבא בתרא, בדף זין עמוד ב' וחטא עמוד א', דנה הגמרא האם תלמידי חכמים צריכים לשלם על עשיית חומה מסביב לעיר. דיון הלכתי, האם תלמידי חכמים צריכים לשלם חומה או לא צריכים לשלם על החומה? האם התשלום על החומה מסביב לעיר, אלה שקרים קרוב לחומה צריכים לשלם יותר או לא? סוגיה, הרי כל סוגיה פרק השותפים זה שותפים שבנו, גביל וגזית, אז הם אלה, כל הדיונים האלה של קירות משותפים, יש שם דיון לגבי עניין בניית חומה. דנה הגמרא, האם תלמידי חכמים צריכים לשלם על בניית חומה או לא? אומרת הגמרא, מה פתאום שישלמו? אומרת הגמרא, אמר רבי יוחנן, תלמידי חכמים לא צריכים לשלם. למה לא צריכים לשלם? כי הם עצמם מגינים על העיר. כי אמר שלמה המלך בשיר השירים, אני חומה ושדי כמגדלות. מי זה אני חומה? אני חומה זו תורה ושדי כמגדלות, אלה תלמידי חכמים. אז התלמידי חכמים בתורה שלהם הם החומה בעצמה. ואילו ריש לקיש אמר לו, אני חומה זו כנסת ישראל ושדי כמגדלות, אלו בתי כנסיות ובתי מדרשות. אומר רש"י במקום, מה זה אני חומה זו כנסת ישראל? זו כנסת ישראל שכולם שווים לעניין החומה. במה? בגודרים את עצמם להיטמא בעובדי כוכבים. עם ישראל שהוא גדור בעובדי כוכבים, זה החומה שמגינה עליו. אם ככה יוצא רבותיי, שאבן השוהם זאת אבן של יוסף, ויוסף עמד בניסיון שלו להתערב בגויים, אז החומה שייכת לו. למה החומה שייכת לו? כי אומר לנו ריש לקיש שהחומה בנויה מצד מה? שעם ישראל לא מתערבים בגויים. אומר המדרש בשיר השירים, יוסף ירד למצרים ועמד בניסיון אשת פוטיפר, נגדרו כל הזכרים בזכותו. עד יוצא שהעמידה בניסיון באה מצד יוסף. אם ככה החומה של אני חומה ושדי כמגדלות,
אומר לנו המלאך גבריאל, צריכה להיות מהאבן שוהם. של מי האבן שוהם? של יוסף. מצד שני, אומר לנו מיכאל, האבן הזאת צריכה להיות אבן יושפה. למה אבן יושפה? כי זה האבן של בנימין. מה בנימין? אומר התפארת יונתן, בית המקדש ייבנה בחלקו של בנימין. ושם בחלק הזה מה נמצא? נמצא לשכת הגזית, משם יוצא תורה. אז האבן היא תורה. אומר לנו רבי יוחנן, אני חומה זו תורה, ושדי כמגדלות, אלו תלמידי חכמים. אז השאלה אם החומה, בזכות זה שלא מתערבים בגויים, או החומה זה בגלל שיש להם תורה, זה המחלוקת שבין ריש לוקיש לרבי יוחנן. המחלוקת בין ריש לוקיש לרבי יוחנן, זה המחלוקת שבין מיכאל לגבריאל. האם האבן הזאת של החומה תהיה האבן של יוסף, גידור מן העריות, או האבן של בנימין, אבן של תורה? אומר הקדוש ברוך הוא, להבק כדין וכדין, יש שניהם ביחד, גם מזה וגם מזה. אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, נוכל בעזרת השם להסביר דבר נפלא שאומר הספר בן יהוידע. בא רבנו. בירכתי מקודם, אתה היית שקוע בעניין ההוא שמת נעשה גל של עצמות. רבותיי, בסייעתא דשמיא, אם אני לא הייתי שותה, אני הייתי הופך לגל של עצמות. אומר הבן יהוידע, אומר הבן יהוידע, על פי הדברים שלנו בסייעתא דשמיא, דבר נפלא. יוצא שמיכאל, כמו שאמרנו קודם, מיכאל טס בטיסה אחת. למה? כי מיכאל הוא חסד. גבריאל הוא מידת הדין. כמה זמן הטיסה שלו? פעם שתיים. למה שתיים? אמרנו כי גבריאל זה חיבור של דין ביחד עם רחמים. אומר הבן יהוידע, דבר נפלא ביותר בסייעתא דשמיא. כתוב בחז"ל שאם אדם עושה תשובה מאהבה, אז זדונות הופכים להיות זכויות. אם אדם עושה תשובה מיראה, אז הזדונות הופכים להיות שגגות. אומר הבן יהוידע, מיכאל באחת. מי שעושה חזרה בתשובה בגלל חסד, בגלל אהבת הקדוש ברוך הוא, מיכאל בבת אחת, בתשובה אחת, הופך את כל הזדונות להיות זכויות. גבריאל בשתיים. למה? כי גבריאל מייצג את מידת הגבורה. מידת הגבורה זה מידת הדין. אז אם אדם עושה תשובה מהירה, אז הזדונות הופכים להיות שגגות. אחרי זה הוא צריך להפוך את השגגות לזכויות. אז כמה פעמים הוא צריך לחזור בתשובה? פעמיים. אומרת הגמרא, גבריאל, אחד עושה תשובה מהירה, אז הטיסה שלו בשתיים. א' כל להפוך את זה להיות שגגות, ואחרי שגגות להפוך את זה לזכויות. אם ככה בסייעתא דשמיא, סגרנו את הפרשה מכל הכיוונים. את הברכה מאלף עטף, כי הברכה כוללת הכל. והכללה זה וו החיבור, לומר לך שאין כללה, שאין בה תערובת של רחמים, כי זה דין ורחמים. איפה היא הברכה והכללה? הברכה והכללה תהיינה בהר גריזים, שעשר פעמים הוויה כולו רחמים, והכללה תהיה בהר עבל, שהוא תערובת של דין ורחמים, כי עבל בגימטריה 112. 112 זה אלוקים, הוויה. אם ככה בחת השם נוכל להבין, שערים של ירושלים, אבני ירושלים אומרת התורה, השמשות של ירושלים תהנה עשויות מאבני קדקוד. קדקוד זה כדין וכדין. נוכל להבין שגבריאל אמר שהמידה של החומות צריכים להיות מצד מידת הדין, מידת הגבורה. מיכאל אמר צריך להיות במידת החסד. אומר הקדוש ברוך הוא להבק כדין וכדין, שניהם יהיו ביחד. אז מתחילים מחודש אלול, צריך לדעת שמצד אחד זה אני לדודי ודודי לי, שזה מידה של מיכאל, מידה של אהבה, ומצד שני, ואריה ישג מי לא יירא, זה מידת היראה. נשלב את זה ואת זה, יזכנו הקדוש ברוך הוא לשוב בתשובה שלמה, ויהיה החודש הזה חודש טוב לכל עם ישראל. ובעזרת השם בקרוב ממש נראה את בניין בית הבחירה במהרה בימינו, אמן.